Hi, my name is Doug. I'm from the US and I'm 34 years old. Hi there, my name is Matthew. My name is Leonidas, Jason Kalukas. I'm Elijah Brown, I'm from Lakeshore, Pennsylvania. Hi, my name is Louis Allen. My name is Eddie Barrett. My name is Andrew. My name is Zach and I come from Manchester, England. אז ככה, אני הגעתי לפה בגלל שהיה לי מפרטים עמוקים. זה ממש הפריע לי כי לא אכלתי לסדר את השיער. הייתי תקוע עם תספורת אחת קדימה, בלי אפשרות לקחת את השיער לצדדים, בלי כלום. פשוט ראיתי שלושה חברים שלי מארץ שעשו במקום הזה את ההשתלה. יצא להם לתוצאה הכי טובה שראיתי בכל מקום שבדקתי. וגם נכנסתי לעמוד אינסטגרם שלהם, יש להם 4 מיליון עוקבים ו... תוצאות ממש ממש טובות. וכשהגעתי לכאן, היחס היה ממש טוב. לא ממש כאב לי, כאילו לא הרגשתי כאב, לא הרגשתי כלום. רק בזריקות טיפה בקטן הקו. הצוות היה ממש טוב, היה לי ממש כיף פה. עבר ממש מהר, עבר חלק. פחדתי ממש בהתחלה, ואין צורך לפחד, אין צורך לחשוש מכלום, כי זה עובר ממש מהר. הרגשתי קצת בקטן הכאבים בראש, בקטנה, ממש בקטנה. קצת צורף. אבל לא משהו רציני, משהו ממש שטויות, עוברים את זה תוך יום יומיים. אני ממליץ בחום על המקום הזה יותר מכל מקום אחר שתפסו ותבדקו, גם בגלל האיכות וגם בגלל של המקום, של האנשים, של כולם פה.